טוב, ממשיכים הלאה. בשבועות האחרונים שמענו את אנשי ש"ס משתמשים ברוחו, כן, כן, ברוחו של הרב עובדיה יוסף, כדי לדרבן אנשים לבוא אל הקלפיות ולהצביע עבור אותם מועמדים שלש"ס היה אינטרס לשים במקומות שלהם. ובכן, הדבר הזה הגיע לקיצו לפני כמה ימים, כאשר חבר הכנסת אלעזר שטרן ממפלגת התנועה עלה על דוכן הכנסת ואמר, עד כאן. שלום לך חבר הכנסת אלעזר שטרן. גם לכם. ושלום גם לך בני רבינוביץ', כתב ועורך ביתד נאמן. שלום. אוקיי, מה הקפיץ אותך חבר הכנסת שטרן? נאמר שאתה חובש כיפה, אדם מאמין, מכבד רבנים. דווקא בגלל זה. בדיוק. אני חושב שהנושא... את אלעזר מקפיץ כל דבר, אני חושב. כל דבר שקשור ליהדות. רגע, אתה לא משאיר אותו. רגע, בני. הלבד יהיו להם הפצת יהדות כמו שיש לי. אני לא אוהב להגיד את זה, אבל תעזוב אותי מהיהדות הזאת. בבקשה. מקפיץ אותי שהנושא היה פגיעה בתורת ישראל. הצעת אמון של אחד מחברי הכנסת מהסיעות החרדיות. לא רוצה להגיד את השם שלו כאן. ובאותו יום בדיוק התפרסמה מודעה שכשאתה שם את הפתק שלך בקלפי, תזכור שעיניו הרחומות או הטובות של הרב עובדיה צופות בפתק ומה אתה שם. וזאת לא היהדות שלי בהיבט הזה. זאת אני אמרתי שזה עבודת אלילים. אנחנו יהדות שמאמינה באחדות הקהל. יש דתות אחרות שמאמינות בפיצול. אני יודע גם מהמקורות שלנו, אני הסתכלתי אחר כך, אני לא זכרתי בעל פה, אבל בילקוט שמעוני על ספר יונה וגם כתוב, עיני השם אלוקיך צופות בך, לא עיניו של מישהו אחר בהיבט הזה. והגיוס הזה של רבנים לצרכים פוליטיים, אני נגעל מזה. אני חושב שמה שפגע הכי הרבה בתורת ישראל בשנים האחרונות, זה בדיוק הדבר הזה. עכשיו אני למדתי בישיבה. שאמר לראש הישיבה. זה בעצם מה, אתה אומר, הפיכת הרבנים לסוג של קדושים שנמצאים מעל וממשיכים... לא, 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 זה מותג, הרבנים הם קדושים. אני, לא, עם זה אין לי בעיה, אין לי בעיה עם זה. אוקיי. יש לי בעיה עם זה שהם כבר שחקנים פוליטיים, שהם גם כאילו אומרים לך מה תצביע, ואם לא תצביע ככה, אז מהשמיים מסתכלים. אז בוא נשמע, תגיד בני, ואיפה זה בא הדבר הזה? יש דברים שאני מסכים במה שאלעזר אומר, אבל לפני שאנחנו מדברים עטילה על הנפטרים, אני רוצה רק ממש בקצה אומר לדבר על החיים עמנו היום. והיום בבוקר היה, אני חושב, אחד האירועים החמורים שאני זוכר בתולדות הציבור החרדי במדינת ישראל, בארץ ישראל, ולא רק, אלא גם בגולה, שנכנס יהודי שומר תורה ומצוות לחדרו של מרן הרב שטיימן, מנהיג היהדות החרדית, ונתן לו אגרוף בחזה. דבר מזעזע מזעזע שהיית דוגמתו. אני עכשיו אומר, עכשיו אני רוצה להגיע למה שהוא מדבר. כשאתה משתמש באמת בנפטרים, איך אומרים, אני מסכים מאוד עם מה שאתה אומר, אבל אי אפשר לנתק את הרבנים שחיים עמנו כיום, שאתה מודה שהם קדושים, בפוליטיקה הישראלית. כי מבחינת גדולי ישראל, מבחינת יהודי... אבל בני, מדברים עכשיו על אדם שהלך לעולמו, בגיל מבוגר, אמרתי, עטילה, אמרתי שאני מסכים עם מה של עזר אומר. לא, לא, אז בוא נתמקד בזה. אני אגיד למה, גם מה הסכנה האימונית בעניין? אני אגיד מה הסכנה האימונית. יש אנשים שמתבלבלים וחושבים שאני יודע שאנחנו עובדים אצל הקדוש ברוך הוא. הם חושבים שהקדוש ברוך הוא עובד אצלם גם בשביל הדברים הכי עלובים שישנם, וזה העיסוק הפוליטי היומיומי. אבל מה הסכנה הגדולה? שהנה עכשיו כבר אמר רב גדול שאבא שלו לפני מותו אמר לו בירושלים תצביעו לזה ונבחר מישהו אחר, אז אין אלוקים. זאת הסכנה, או שאין אלוקים, או שאני לא עם האלוקים הזה. בני, תן איזה הסבר. הטיעון הוא מאוד לוגי ואני מבין אותו לחלוטין. אתם יכולים לא תיתנו לי לדבר. בבקשה. אני מסכים עם הטיעון הלוגי של אלעזר שטרן מדבר עליו. רק אני בא להבדיל באופן ברור בין שימוש ברבנים שנפטרו מהם, ולא קיימים איתנו, ולא איתנו בעולם הזה, לבין רבנים שחיים איתנו. מבחינת יהודי חרדי שומר תורה ומצוות, אין מושג של פוליטיקה. בן אדם יהודי שקם בבוקר, כל צעד שהוא עושה, על כל צעד ושעל, זה על פי הלכה. ואת ההלכה קובעים רבנים. אם להחזיר את היישוב שאתה גר בו בשומרון, או איפה שאתה גר, או לא להחזיר אותו... אני גר בגליל, בגליל. אני מתנחל בגליל. לא משנה. זה שאלה הלכתית, זאת לא שאלה פוליטית. כל דבר שיהודי עושה... פה סתם יש חברי כנסת, זה צריכים להיות רבנים רק.
זה טעות שיש פה חברי כנסת. אמר הרב מפונוביץ' שהיה מועמד להיות חבר כנסת, גדולי ישראל רצו שהוא יהיה חבר כנסת, אומר אני לא יכול להיות פה. לא, אבל יש פה כאלה חרדים שמסכימים להיות. כי אחרת הייתי צריך לקרוא כל יום קריאה כששומעים דברי אפיקורסות, אם יהיה אלעזר שטרן או מאחרים. אז אני אומר שוב, איזה דברי אפיקורסות שמעת ממני? כי אם אתה אומר שאי אפשר לשמוע מה שרבנים... נשק, וחיית דינה. אלעזר, אנחנו לא בצבא עכשיו, בואו נדבר עכשיו, אנחנו בכנסת. אבל אני, אתה כבר דיברת איתי על מה אצל הרב שטיימן, ועכשיו אתה אומר לי על הקדושים שחיים, אנחנו לא מדברים על זה. אתה מסכים שרב שאומר לי למי להצביע היום, שחי איתנו? לא רוצה לדבר איתך על זה. זה בעיה שלך, לא שלי. אלעזר, לעשות את מה שהוא אומר לי, או לעשות את מה שראש המפלגה אומר לי. זאת בעיה שלך, לא שלי. אבל מותר לי לעשות מה שרב שלי. אז אל תזלזל בפוליטיקה הזאת שרבנים מכתיבים אותה, נקודה. אתה רוצה שיאיר לפיד יכתיב מי החברי כנסת? אני מעדיף שרב שטיימן יכתיב. אני חושב שהקדוש ברוך הוא בין האוזניים נתן לנו מוח גם כדי שאנחנו נחשוב. ואת התורה גם אנחנו יודעים לקרוא, ואת ההלכה גם אנחנו יודעים. אני לא יודעים לקרוא. אני לא מבטל את המחשבה, אני מבין. אתה רוצה שהפריימריסטים בליכוד יקבעו על פי הקומבינות שהם עושים שם? בוא נסכם את העניין הזה. אני רוצה שתשאירו את כבודם של הרבנים במקום, ותשמרו על מעמדו של הקדוש ברוך הוא במקום שהוא נמצא. מסכים איתך. ואל תורידו אותם מתחת לגובה אפס, ותסניעו את היהדות. אבל עתיד, אני אומר, אני רוצה לומר דבר יותר חריף. אפילו יותר חריף ממה שאומר. ש"ס עשתה שימוש ציני, ואומרת מצד אחד, צוואת מרן, ומצד שני אומר, אריה דרעי, בוא נוכיח להם כמה אנחנו שווים. הרי זאת הייתה, אני אומר שוב, זה היה בסופו של דבר לקחת את מרן הרב עובד יוסף שהיה גדול הדור לכל הדעות ולבוא לעשות בו שימוש, מצד אחד לבוא ויגיד מה הכוח הפוליטי שלי, מה אני שווה, אבל מצד שני צוואת מרן. הדואליות הזאת, אם אתה יושב עכשיו מול אריה דרעי, ואנחנו צריכים לסיים, אם אתה יושב מול אריה דרעי אתה אומר לו אדוני אתה מבזה את שמו של הרב עובד יוסף, את כבודו, קח את מועצת החכמים, גדולי התורה שנמצאים איתך היום, הם היום נמצאים בצמרת הרוחנית של ש"ס, שהם יגידו מה לעשות. אבל כשאתה משתמש בצורה כזאת, ומצד אחד אתה אומר בוא אני אוכיח כמה אני אריה דרעי שווה, ומצד שני צוואת מרן, ופה אריה דרעי נכשל בכל המקומות שהוא הלך, הוא נכשל בירושלים, הוא נכשל באלעד, הוא נכשל אפילו בנתיבות עיר הבבות, שאריה דרעי, איך אומרים, התחבר לבבות כדי ללכת נגד רבני הקהילה החרדית ונפל. רבותיי, בני רבינוביץ', תודה רבה לך חבר הכנסת אלעזר שטרן, שאלת הנושא הזה לדיון ציבורי, תודה רבה גם לך שהגעת להם, תודה רבה.